אז אולן ריספונדר. קודם כל המנגנון הזה מכנים אותו בשפה המקצועית OR, אולן ריספונדר. בבסיסו נועד לקצר את זמן התגובה ואת התעבורה ברשת, בכל הקשור לבדיקת אמינותן של תעודות דיגיטליות. מה זה אומר? כמו שאנחנו יודעים, כשאנחנו נכנסים לאתר שמאובטח ב-SSL, המערכת בודקת אם התעודה עצמה היא תעודה תקינה שלא נפסלה, אם האתר הוא אתר מזויף או אתר מתחזה וכן הלאה, ובעצם מודיע לנו אם האתר הזה הוא בטוח לכניסה בסופו של דבר או לא. עכשיו, מה שהיה קורה בעבר, המחשבים היו סופחים אליהם את כל ה-CRL, כל בעצם ה-Certificate Revocation List. עכשיו, הרשימות האלו יכולות להגיע לנפחים מאוד מאוד גדולים, מה שהיווה מעמסה מאוד רצינית על אורך הפס. מה שהמנגנון שה-Owner Responder מבצע, ה-OR, מה שהוא מבצע באופן מעשי, זה בדיקה נקודתית רק של התעודה שהלקוח מבקש. לדוגמה, אם תיכנסו עכשיו לאתר של בנק מסוים, ותרצו לברר, המערכת עושה את זה באופן אוטומטי, מבררת אם התעודה שלו היא תעודה תקינה. במקום להוריד את כל הרשימה אליה, או לסרוק את כל הרשימה, היא פונה אך ורק לתעודה הספציפית של הבנק, ומתשאלת רק על התעודה הספציפית הזו. במקום לבדוק את כל הרשימה, אנחנו בודקים תעודה ספציפית. מה שבסופו של דבר גורם למהירות תגובה הרבה יותר טובה. עכשיו, כמובן אם תעודה נפסלה ב-CRL, אפשר לראות ב-CRL עצמו מתי היא נפסלה, מה ה-ID הייחודי שלה וגם למה היא נפסלה. האם פג לה תוקף, האם המפתח סוכן, האם מישהו עשה שימוש לא הולם בתעודה. כמו שיש את זה ב-CRL, גם ב-Online Responder נוכל לראות את זה. עכשיו, עוד דבר שה-Online Responder עושה, למרות שלא לזה הוא נועד, אם רשות CA שהנפיק את התעודה ופסלה אותה לאחר זמן, לא זמינה, זאת אומרת במקרה שרת קבוי או כל דבר אחר, גם ה-Online Responder יכול לספק מענה. איך זה יכול להיות? מסיבה מאוד פשוטה. ה-Online Responder, כמו שנראה באמת בעוד כמה דקות, סופח את הרשימות שלו, את כל הרשימות התעודות הפסולות מה-CA עצמו. ובעצם יוצר אצלו כמו local cache של הרשימות האלה. ברגע שה-CA עצמו למטה, הרשות שסרטיפיקט אסורטי למטה, אינה פעילה, האורה יכול להסתמך על הקאש שלו ולספק מענה. זה גם יכולת, למרות שזה לא התפקיד הראשי שלו. מנגנון ה-Online Responder שלנו בעצם מתבסס על ה-OCSP, שזה בעצם פרוטוקול Hypertext HTTP. למה הוא עושה? למה הוא מסתמך דווקא על זה? כדי שתהיה לו את היכולת לקבל דיווח על מצב תעודות דיגיטליות. מה זה אומר? זאת אומרת שה-CA יוכל לשלוח לו, דרך הפרוטוקול הזה, את דוח מצב על כל התעודות. כש-CA פוסל תעודה, כמו שראיתם בסרטים על CA, כשעושים ריווק לתעודה, הוא מפרסם לפי מרחבי זמן קבועים מראש, שאדמיניסטרטור הגדיר, CRL ודלתא CRL. את ה-CRLים האלה הוא גם יכול לפרסם בעזרת ה-IA, אנחנו תכף נראה את זה, ל-OR, Online Responder. הדבר הבא שבו אנחנו נעסוק גם בשיעור הזה הוא Sun Certificates. אנחנו נדבר עליהם, נקנפג אותם ונטפל אותם. אבל לפני שנעבור ל-Sun Certificate, אנחנו נבצע הגדרה מהירה של Online Responder. כמו שראינו, Online Responder, מנגנון באמת שאמור להקל עלינו מאוד גם מבחינת תעבורה, רוחב פס ו-CRL. לא לספוח את כל ה-CRL, לתשל רק לגבי התעודה הספציפית שאנחנו צריכים, זה באמת מה שאנחנו נעשה כרגע. ההגדרה היא מאוד פשוטה, מאוד מאוד קצרה יחסית, ולכן מיד ניגש למלאכה. לטובת ההדגמה, אני הכנתי פה שלושה שרתים, שרת מספר 1, Domain Controller, שרת מספר 2 שלנו הוא שרת Online Responder, ושרת 3, הוא שרת CA. יפה מאוד. זה השרת שלנו, שרת ה-DC. שרת DC גם במקרה הזה ישמש, נכון, זה נשמע קצת מצחיק, גם כקליינט, אנחנו נעשה בדיקות עם ה-DC שלנו. שימו לב, שם הדומיין, accounts local, בדרך כלל נשתמש בפרקטיקיו לאב, אבל מכיוון שזה מחשב אחר שלי, יש לי פה את הדומיין אקאונט לוקל, ה-IP שלנו 10.0.0.1, אפשר לראות, וזה מבט כללי על השרת עצמו. אוקיי, הדבר הראשון שיהיה לנו לעשות זה לגשת לשרת שמשמש אותנו כשרת CA, הנה שרת ה-CA שלנו, שרת מספר 2,
ולהתחיל לבצע את המלאכה, להתקין את ה-CA. זה ה-Basics, לפני שקדימה, ה-Online Responder, הוא צריך לעבוד עם מול CA, צריך להתקין את ה-CA הזה, וזה מה שאנחנו עושים עכשיו. אנחנו ניגש ונתקין לנו כאן Enterprise CA, ניתן לזה לעשות את ה-Collecting Data, מיד לאחר שעשה Collecting Data, הכפתור הזה ייפתח, שימו לב, AdWords. מצוין, נקיש על Next, נבחר Certificate Services, הראשון ברשימה, ונתקין לנו את הרשות שלנו, רשות ה-CA, Certificate Authority, אני גם אתקין פה Online Responder לטובת ההדגמה המאוחרת יותר של ה-Sun Certificate, כך הוא נבקש Sun Certificate דרך Online Responder, כרגע אתם לא יודעים מה זה Sun Certificate, אבל לא נורא. אני אבחר Enterprise CA, Root CA, ראש המערך, Create a New Private Key, 2048 זה בהחלט מספיק כדי להגן על המפתח שלנו, Account CA CA, כן זה שמע קצת מצחיק אבל לא נורא, אני כרגע אזרום עם הדיפולט, את זה אני אשנה, כיוון שזה Root CA, ונתקין, כמובן זה לא שיעור בנושא התקנת CA, אבל מי מכם שכן רוצה ולא סגור על הנושא יכול באמת לראות את הסרטים של מר יונתן רבזין בנושא. הסרט שאנחנו כרגע מבצעים והרצאת וידאו הזו היא בעצם השלמה נוספת לעוד יכולות של Certificate Authority, Certificate Services בסופו של דבר. זאת אומרת קונפיגורציה של Online Responder, Sun Certificate, אנחנו נראה Domain Wide Certificate שזה גם משהו, אומנם אני לא ממליץ להשתמש בזה אבל גם נראה את זה היום, נדבר על זה. ובסרטים נוספים אנחנו נוכל לראות גם CA Delegation, האצלת סמכויות, ונדבר על המאפיינים השונים בתוך מאפייני ה-CA שלנו, גם זה בסרט נפרד, אבל כל דבר בעיתו. בינתיים אני כרגע מבצע פה את ההתקנה של ה-CA שלנו. בזמן שאנחנו מבצעים את ההתקנה הבסיסית, אנחנו נעבור לשרת ה-Online Responder, זה שרת 3 ברשימה שלנו. כן, אפשר לראות פה את האנימציות שהוספתי, זה לא מעניין אף אחד, אני אעלים את זה. ואני אגש לשרת 3, הוא אמור להיות ה-Online Responder Server, ואנחנו ניגש לסרבר מנג'ר ונתקין את ה-Online Responder. כמובן, נכון שאמרתי שצריך CA כדי לעבוד עם Online Responder, אבל אני כרגע מתקין אך ורק את תפקיד הבסיס ללא שום קונפיגרציה, ללא שום הכנסה לפעילות, ולכן אני יכול לעשות את זה גם ללא ה-CA כרגע. בזמן שהוא מתקין, אני פשוט חוסך זמן ומתקין גם בתפקיד ה-Online Responder. שוב, Certificate Services, אך הפעם אנחנו נבצע בחירה אך ורק של ה-Online Responder ולא של Certificate Authority. יפה מאוד. Online Responder. שימו לב, Online Responder makes certificate revocation checking data accessible to a client in complex network environments. האמת, זה אפילו לא מעט ממה שהוא עושה. דיברנו כבר בהקדמה על מה שהמנגנון הנפלא הזה עושה. אנחנו נוכל באמת להתקין אותו כרגע. נתקין את כל דאטה פיצ'רים שהמערכת דורשת. מה שכן, סיכון אחד לגבי Online Responder, מכיוון שהמערכת מתשאלת אותו, כשקליינטים באים ומתשאלים אותו לגבי תעודה ספציפית, יכולה להיות פנייה מרובה מאוד של קליינינג, זה כל פעם תעודה ועוד תעודה ועוד תעודה ועוד תעודה והכל נקודתי. אז בגלל שהוא עונה נקודתית לכל קליינט וקליינט, יכול להיות מצב מאוד מאוד טוב שהשרת פשוט מותש בגלל מספר הבקשות הרב, ולכן לפעמים טוב לקנפג RI, זה אומר מערך. כמה שרתי אונליין ריספונדר יחד שחולקים ביניהם את העומס, זו גם אפשרות. יפה מאוד, הקונפיגרציה כרגע מרצה. וניתן לזה באמת לסיים את תהליך ההתקנה. נעבור לשרת ה-CA שלנו בינתיים, ונראה אם הוא סיים את תהליך ההתקנה שלו. הנה שרת, זה שרת, בואו נראה, אני קצת ברח לי פה העניין, זה ה-CA, יפה. קונפיגרינג, ברגע שמסיים את הקונפיגרינג, אנחנו נוכל להתקדם הלאה. עכשיו, הסיבה שאני מתקין CA זה בגלל שמכדי שהאונליין רספונד יוכל לעבור, הוא צריך תעודה דיגיטלית מאוד מאוד ייחודית. ואנחנו בעצם ננפיק לו את התעודה הזאת, התעודה לשימוש האונליין רספונדר, דרך ה-CA, דרך Certificate Template. זו גם קונפיגרציה שאני צריך לבצע. עוד דבר שאנחנו נצטרך לבצע, זה בעצם ההוראה לרשות ה-CA שלנו לפרסם את ה-CRL והדלת ה-CRL, ואם נרצה בכך, לאונליין ריספונדר.
נעשה קלאוז. מצוין. עכשיו שימו לי למשהו מאוד מעניין, אם תפתחו פה את המרחבה של העץ, זה לא יופיע, ולכן אני ממליץ פשוט לסגור את כל הסרבר מנג'ר ולפתוח אותו מחדש, או לחלופין, administrative tools ו-certificate authorities. ככה זה חוסך המון המון כאב ראש מיותר. אנחנו נגדיל פה את החלון, נעבוד בצורה מסודרת, ונתחיל לעבוד. השלב הראשון שאנחנו נעשה זה להנפיק תעודת שימוש לאונליין ריספונדר שלנו. כדי לעשות את זה, אני ניגש פה ל-certificate template ולוחץ על manage. בתוך manage אני מגיש על אות O, ואני רואה OCSP. מוכר לכם מהמצגת, זה בעצם אותו מנגנון שמסתמך לפרוטוקול hypertext. ומה שאני אבצע כרגע זה אני אלחץ לחצן ימני duplicate template. אני אשכפל את הטמפלייט ל-2008. אני אתן לה שם חדש. הסיבה שאני משכפל את הטמפלייט זה כדי שאני אוכל לעשות קונפיגרציה מותאמת אישית בלי לפגוע במקור. יש גם תעודות מסוימות שמוגנות לגמרי על ידי שינוי או כל קונפיגרציה אחרת לפני שאנחנו עושים להם duplicate, ולכן אני מבצע את ה-duplicate. אני אתן לזה עכשיו שם של OCSP respond, sign, חתימה בעצם פה, תעודה מאוד ייחודית, לאונליין ריספונדר, 2011, שם שאני נתתי. אנחנו נפרסם את התעודה ב-Active Directory, וניגש ל-Security, וניתן לשרת אונליין ריספונדר שלנו את הזכות לעשות enroll או auto-enroll, תלוי באיזה קונפיגרציה אתם רוצים להשתמש בחברה. אני אגש פה ל-Object Types, ואני אאשר פה Computers. אני אבטל את האחרים כדי שנוכל לעבוד בצורה זריזה, ואני אכתוב לו כאן אורו. אור זה השם המחשב שנתתי לאונליין ריספונדר שלנו. שימו לב, ה-check names מיד עבד לי. אני כרגע אבחר את אור ואני אתן לו enroll ו-auto-enroll. auto-enroll הוא לא חובה, אלא אם כן אתם רוצים לקנפג, איך אומרים, enrollment אוטומטי, זה אומר שיש המחשב יעלה, הוא יקבל כבר את התעודה ולא יצטרך לעשות בקשה ידנית. אני כרגע אשר את שניהם, אין צורך את שניהם אם אתם עושים את זה בצורה ידנית, אני אראה את זה בצורה ידנית הפעם בהדגמה הזו. אין צורך לעבוד עם בצורה אוטומטית. יפה, ברגע שעשינו ואישרנו את ההגדרות, אני לחצתי אוקיי ואישרתי את הטמפלט. אבל שימו לב, מה שנמצא במנאג' זה בעצם ארסנל התעודות האפשרי, הטמפלטים האפשריים של סוגי התעודות הדיגיטליות השונות. מה שנמצא פה בסרטיפיקט טמפלט זה התעודות שבפועל השרת הזה מוסמך לחלק, ה-CI הזה מוסמך לחלק, ולכן כדי להוסיף לארסנל הזה את התעודה שתהיה ברת חלוקה שיצרנו כרגע, אני אלחץ לחצן ימני, New Certificate Template to Issue, ואני אבחר מתוך הרשימה את התעודה הדיגיטלית החדשה שלנו, שימו לב, OCSP Response Signing 2011. מצוין, הנה התעודה שלנו. זה שלב ראשון. השלב השני יהיה לגשת לה, שרת CA עצמו, מאפיינים, ותחת אבא Extensions, לבחור פה את ה-IA, ככה אני קורא לה. תכלס זה information, authority information access. ופה חשוב מאוד שנעשה משהו מאוד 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 מהותי. שימו לב, אני כרגע ניגש כאן ועושה add, ואני מוסיף פה את הכתובת ה-HTTP של שרת ה-online responder שלנו. OR אני קורא לזה, ופה OCSP. OCSP. מצוין. ואני עושה אוקיי. וכאן אני בא ולוחץ לו כאן include OCSP extensions. רואים את זה? מסמן את הצ'קבוקס הזה. ועכשיו מה ששרת הזה בעצם יעשה הוא בעצם ייתן גם את ההעתק של כל מה שנפסל וכן הלאה לשרת online responder שלנו. שימו לב, אבי הזה הוא חובה. אני עושה apply ועכשיו אנחנו צריכים לעשות restart לסרוויס של ה-CA. הנה אנחנו עושים ריסטארט לסרוויס של ה-CA. מצוין. ובצד ה-CA כרגע אנחנו סיימנו בצד ה-CA. מאוד פשוט כמו שאמרתי, התהליך התקנה מאוד מאוד straight forward, הוא לא מסובך. ואנחנו ניגש כרגע לשרת ה-online responder שלנו. הנה הוא, שרת ה-online responder גם הוא סיים. ועכשיו אנחנו נצטרך לבקש את התעודה הדיגיטלית בצורה ידנית. עכשיו שימו לב, אני כאן הולך להראות לכאורה שגיאה מכוונת, כי הרבה מכם התעכלו בזה, ולכן אני מעדיף להראות את זה עכשיו, מה שרדת לכם לשבור את הראש אחר כך. אני כרגע מוסיף פה את ה-Certificate Snapping, דרך MMC.